שלום. נתיבות עולם, נתיב התורה, פרק ד'. הפרק הזה הם הכנות נפשיות ללימוד תורה, להצליח בלימוד תורה. הכנה ארבע, התגברות על מצבי עוני ואושר ויצר. בפרק ג' דיומא למדי עמוד ב' תנו רבנן, אני ועשיר ורשע, באו לדין. אומרים לו לעני, למה לא עסקת בתורה? אם אומר, אני היה וטרוד במזונותיו, לעבוד קשה. אומרים לו, כלום, אתה אני ביותר מהילל. אמרו עליו על הילל הזקן, שבכל יום ויום היה מסתפר, מסתכר בטרפיק, בטרפאיק, גרוש. חציו נתן לשומר בית המדרש לכנוס. וכולו וכולו, כולם מכירים שיום אחד הוא לא הסתכר ולא נתנו לו להיכנס, אז הוא טיפס על הגג וכולו. המהר"ל קיצר, נראה הכל. חציו נותן לו שומר בית המדרש וחציו לפרנסתו, לפרנסת אנשי ביתו. כלומר, בתי מדרש היו בשדות, לא בעיר. השלטון לא נתן להקים בתי מדרש בעיר, אז הקימו בשדות. אז בלילה יבואו שודדים, ייקחו את הכל. לכן, וגם ביום, יבואו שודדים, יהרגו, ייקחו. לכן היה שומר בית המדרש, בלית ברירה. זה לא שמשלמים על השיעורים, אבל צריך לשמר על השומר. חברת שמירה. חברת שמירה. פעם אחת לא מצא להסתכר. כלומר, לא היה לו מקצוע קבוע. ולא הניחו שומר בית המדרש להיכנס. הוא צודק. ייתן את להיכנס לזה, ייתן להיכנס לזה. בסוף לא יהיה לו פרנסה. הוא לא יוכל לשמור. יסגר בית המדרש. עלה ונתלה, ישב על פי ערובה, כדי שישמע דברי אלוקים חיים. מפי שמעיה ואבטליה. כלומר, היה פתח בגג, כדי שייכנס אור. פתח צר, והוא משם הקשיב. מוזר, נכון? כבר ראיתם תקרה עם חור? לא? הנה, אחת, שתיים. עד עכשיו לא האמנתם בגמרא, עכשיו אתם רואים. סדרו את זה במיוחד כדי להבין את הגמרא. אותו היום, ערב שבת היה, ותקופת טבת הייתה, ירד עליו שלג מן השמיים. הוא לא שם לב, היה שקוע, חיזה אותו השלג, והוא נרדם בשלג.
שעל עמוד השחר אמר לו שמעיה לאבטליון, אבטליון אחי, בכל יום הבית מאיר. זאת אומרת, זה היה שבת בבוקר. ביום אפל, שם היום אמונן הוא, אולי יש עננים כבדים, הציצו עיניהם וראו דמות אדם ברובה, עלו ומצאו עליו, ומצאו עליו רום 300 מטר וחצי שלג. זה נדיר שיש שלג בארץ ישראל, אבל זה קורה מדי פעם. ירקו ורחיצו ושיחו והושיבו נגד המדונה, אמרו ראוי זה לחלל עליו את השבת. כמובן, גם על אדם אחר הם מחללים את השבת. אבל גם על צדיק, גם על רשע, מחללים את השבת. אבל על צדיק כזה, זה יותר משמח. עשיר אומרים לו, מפני מה לא עסקת בתורה? אם אומר, עשיר הייתי, וטרוד הייתי מנכסי, לוקח הרבה זמן, אך את כל העסקים יתפרקו. אומרים לו, כלום עשיר הייתה יותר מרבי אלעזר בן חרסום. אמרו עליו על רבי אלעזר בן חרסום שהניח לו אביו 1,000 עיירות ביבשה, וכנגדם 1,000 ספינות בים. ובכל יום היה נוטל נוד של קמח על כתפו ומהלך. ונוד, לאכול קמח, עושה לו לחם. ומהלך מעיר לעיר וממדינה למדינה ללמוד תורה. פעם אחת מצאו עבדיו, לא ידעו שזה רבי אלעזר בן חרסום, חשבו שהוא כזה פועל שמתבטל. עשו בו אנגריה, לקחו אותו כדי שיעבוד. אמר להן, בבקשה מכן, אני חוני ולך ללמוד תורה. אמרו לו, היי, חיי, רבי אלעזר בן חיי רבי אלעזר בן חרסון, שאין מניחים אותך. ומימיו לא הלך וראה אותן. כלומר, מה אתם רוצים ממני? ומפני מה לא מדילקתי. וראה אותן, אלא יושב ועוסק בתורה כל היום וכל הלילה. כלומר, הם לא ידעו, אף אחד מהפועלים לא ראה את רבי אלעזר בן חרסום, כי הוא לא עסק בעסקים. תמיד למד תורה, לא ראה את הפרצוף שלו, אפילו שנייה אחת, לא זיהו אותו. רשע אומרים לו, מפני מה לא עסקת בתורה? אם אמר נאה הייתי, וטרוד ביצרי. כיוון שהייתי נאה, יכולתי לכבוש ליבם של נשים ולחטוא. מה נעשה? זה קורה. יש לי יצר הרע. קורה לאדם, יש יצר הרע. אומרים לו, כלום נאה היית מיוסף. אמרו עליו יוסף הצדיק, בכל יום ויום הייתה אשת פוטיפר משדלתו, כוונה מפתה, משדלתו בדברים, בגדים של אבשלו שחרית, לא לאבשלו ערבית, בגדים של אבשלו ערבית, לא לאבשלו שחרית. אמרה לו, היא שמעה לי. אמר לה, לאו. אמרה לו, הרי אני חובשתך בבית הסורים. אמר לה, השם עתיר הסורים, הרי אני כופף את קומתך. אז השם זוקף קופים. זאת אומרת, איזה מין צינוק. הרי אני מסמא את עיניך. השם פוקח עברים. נתנו לו 1,000 כקרי כסף לשמוע אליה, לשכב אצלה, להיות אימה, ולא רצה. לשמוע אליה, לשכב אצלה בעולם הזה, להיות אימה לעולם הבא. נמצא הלל, מחייב תעניים, ואלעזר בן חרסום, מחייב תעשירים, יוסף, מחייב את הרשעים. כמובן, אתם יכולים לשאול,
הכי רשע, הוא... זה מעניין אותו ללמוד תורה, הרי הוא רשע. מה זה קשור? אין דין שרשע פטור מלימוד תורה. הוא רשע, הוא חוטא. הוא לא כופר, אפיקורוס, לוחם נגד התורה. הוא עסוק ביצרו. אז אתה צריך ללמוד תורה. עד רבה. אם פגע בך מנובל זה, היצר הרע, מושכו לבית המדרש. השאלה היא בקצת השני, ורשע שלומד תורה זה שווה? ודאי זה שווה. מי אמר זה לא שווה? ברכות דף כף, דברי תורה אינם מקבלים תומה. כלומר, אני אדם תמה, אני חוטא וחוטא וחוטא, אבל התורה שאני לומד היא תורה אמיתית. אני לא מסלף אותה. כמו שכתוב, כל דברי כאש. אתה לא יכול לטמא אש. לכן גם אם אדם הוא רשע, הוא צריך ללמוד תורה. כן? לא, ללמוד תורה כמו שצריך. ללמוד משנה, גמרא, ש"ס, פוסקים, ראשונים ואחרונים. גם אם הוא רשע. א', גם אם זה לא יעזור לו, לא אומרים לבן אדם שעושה עבירה א', תעשה גם עבירה ב'. וכי מי שאכל שום וריחו נודף, יאכל עוד יותר שום וריחו עוד יותר נודף. ב', זה כן יעזור, אמרנו. משה. אדם לומד תורה, זה משפיע עליו. מושכה לבית המדרש, מנובל. יכול להיות שזה לא מועיל מיד. ולאחר כך, פעם אמרו לנשיא מוולוז'ין, האם הרב יודע שיש תלמידים שלך בישיבה שמסתובבים עם בנות? אמר, אני יודע. אגב, גם בימינו, יש תלמיד, לא, לא הישיבה הזאת, ישיבה אחרת, שמסתובבים מבנו. הוא אמר, אני יודע. אז מה? ומי שלא לומד בישיבה, הוא לא מסתובב עם בנות? גם. אם כן, מה פשעו? שהוא לומד תורה. כולם מסתובבים עם בנות, לפחות הוא לומד תורה. אז מה? התורה שלו לא תמאה בגלל זה. לא אמרנו שיכול להיות רם בישיבה, זה לא אמרנו. פעם בא תלמיד לרם שלו, אמר לו, אני מלא חטאים. אם הרב היה יודע כל מה שאני חוטא, אמר לו, הרב, אני יודע. איך הרב יודע? חיטאת לי בטלפון? לא, לא. אני עוקב אחרי המין האנושי כבר כמה אלפי שנים. אני יודע שאתה חושב. אז מה? אז מה? אז בגלל זה לא תלמד בישיבה? אז לא יהיה פרנסה לרב. בגלל זה לא תלמד בישיבה? בגלל שהוא חוטא? אז רשע הוא לא פתוח. אלא הוא אומר, אין לי זמן. אני... כל היום מסתובב עם בנות, לא נשאר לי זמן ללמוד תורה. זה לא. תלמד תורה. תלמד תורה ותקיים. יוסף היה מדובר, לא שישב וילמד, אלא ישב ויקיים. הגאון הגדול המפורסם, רב יעקב עמדין, אריאבץ, עבר חיים מאוד קשים וכולו, והוא כתב ספר על קורות חייו, שנקרא מגילת ספר. ספר ארוך. פעם הצעתי למישהו ש... יערוך אותו כזה יפה, שיוכלו אנשים יקחו. הוא אומר, יום אחד התארחתי
אצל הדוד שלי. אבל דודה שלי שם הייתה, התחתנה איסורים אומללים, התגרשה אחרי זמן קצר, הייתה רעבה לגבר, בחורה מאוד טובה, ופיתתה אותי. וברגע האחרון ראיתי את אבי, החכם צבי, שאמר לי, אל תעשה את זה, ולא עשיתי. איזה גיבור שהוא מעיז לספר את זה על עצמו. הוא אומר, היה לי ניסיון יוסף. בקיצור, אדם אין לו תירוצים. אז למה זה לא תירוץ שהוא אני? כי זה למדנו. צריך האדם, אומר המהר"ל, להמית את עצמו לתורה. למה הוא צריך להמית את עצמו? מסכן. כי אחרת הוא יחמיץ את כל החיים. זה לא שאדם נברא, ואם הוא לומד תורה, זה תוספת חיים. לא. בלי זה אין לו חיים. הוא יחמיץ את כל החיים שלו. הוא חי לשווא. בשבילו הוא נולד. לכן צריך להתאמץ באופן מרבי, אף על פי שהוא אני. אבל ממילא בקושי מתפרנס, יהיה לו עוד פחות. יש אנשים בעולם שיש להם עוד פחות ממך. והם חיים. אז לא לעשות מזה עניינים. יעקב אבינו אמר, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש. זה מספיק. גר צדק שאל את רבו, אוהב גר לתת לו לחם ושמלה. אמר זה הכל, אז תזלזל. זה יעקב אבינו. הסבא, הרב ראובן פלמן. הסבא של הרבנית זלוטה, אמא של הרב קוק. וסבא רבא של הרב קוק, שעל שמו, שם הראשון שלו, אברהם. הוא היה רב של שתי קהילות בליטה, אבל קיבל גרושים. רק לחם לאכול ולחם ללבוש. אבל בליטה קר כקרח. אפשר למות מקור. אז אפשר כמובן להתכסות בשמיכת עונות של שמיכות. אבל הוא רצה ללמוד תורה. אז בעיר הייתה אכסניה, מחוממת היטב. הוא אמר, אני יכול בלילה לשבת על יד התנור? בבקשה, שמחה. היה יושב על יד התנור ולומד תורה. כל לילה. יום אחד דופקים בדלת. הצילו, הצילו, הצילו. פותח את הדלת. יהודי אחד אומר, אני כפוא, כפוא למוות, האצבעות שלו כפואות, הסוסים שלי בחוץ, אני לא מסוגל לטפל בהם, אני כפוא, הם ימותו, אם הם ימותו, הלכה כל פרנסתי. אמר לו, תיכנס, תתחמם, אני אטפל בסוסים. טוב, בבוקר מוקדם הלך לתפילה, בעלי האכסניה ירדו, מצאו יהודי, אמרו, מי אתה, מה אתה, מה אתה עושה פה? דפקתי, יכניסו אותי. מי יכניס אותך? אין אף אחד. וגם טיפלו לי בסוסים, ברובה, הכל. מי? מה? אין פה אף אחד. כן, הוא איש עם זקן וזה נראה רב. אתה מטורף? אתה ביקשת מהרב של העיר לטפל בסוסים שלך? משגנר, מטורף. הוא רץ לישיבה, דיבר עם הרב, זכרה, זכרה. אני אלך עכשיו לגיהנום ולגזל. אמר, למה? נתת לי הזדמנות פעם אחת בחיים. לטפל בסוסים של יהודים עם סוסים. תודה רבה לך.
אני. אבל לא צריך להתגבר. יש אדם הוא עשיר. אז זה לוקח המון זמן. אחרי את הכסף ירד לטמיון. יש לו 1,000 עיירות ואלף ספינות. ואלה שתפסו אותו היו עבדיו. לא הכירו אותו, חשבו שהוא איזה מין הולך ושב, לא יודע. אז מה אם אתה עשיר? אז תהיה פחות עשיר. לא יקרה כלום. לא לתת. היו תלמידי חכמים מאוד עשירים בדורות. אם אני לא טועה, המהרש"א היה עשיר מאוד. מחותנתו. הרבנית עדל. אז קראו לו מהרש"א רבי משה רבנו עדלס. עדלס זה הכוונה של עדל. הוא הכל בזכות עדל. אמר לו חותנו, אני אתן לך את כל הכסף שלי, בתנאי שלא תתבטל מתורה שנייה אחת. אז איך אני אנהל את העסקים? אתה לומד בישיבה. בא עשיר בשביל עסקים, אתה הולך עם הגמרא אליו, אתה קונה מוכר תוך כדי שאתה לומד גמרא וחוזר עם הגמרא. אמר אוקיי, וכן היה. אפשר באותו זמן לחשוב על הגמרא ועסקים, ודאי, אדם יכול לחשוב על שני דברים בבת אחת, בלי להיות גאון. אז לא לתת לכסף לרוץ לי את החיים. והדבר השלישי, זה היצר הרע. מה אני יכול לעשות? יש לי יצר הרע. אם הייתי מכוער, היצר הרע לא היה מוצא לו מה לעשות איתי. אבל אני יפה. אז היצר הרע מצליח. עכשיו כל אחד הוא יפה. יש לו יצר הרע באינטרנט ובסמארטפון. מלא. מלא שם. יש יפנים שלא מתחתנים. מיליונים. אני אומר בשביל מה להתחתן? בשביל מה כאב ראש עם אישה? ולפעמים ילדים. אז איפה תשיג אישה? סרטים באינטרנט. גמרנו. מטורפים. מושחתים. אני ישבתי שם בחדר עם רב חרדי שלוחם נגד האינטרנט. נגד הטלוויזיה. טלוויזיה. גם. יש, לא יודע איך. יש תוכניות בטלוויזיה. נחשמים לאיזה תוכנית, ואז רואים 50 סרטים או משהו. אז הוא טעה הרבה פעמים, הוא רצה שאני אעזור בזה וזה. אמרתי לו פעם, כדי להראות שאני מבין, שיש 20,000 אתרי ניאוף, תועבה. צחק. אמר, תן לי את הטלפון שלך. אמר, יבין לי אינטרנט, זה נוקיה פשוט כזה. תן, עשה, יש לי אינטרנט. איך עשית? אמר, עכשיו תעשה גם זה. 2 מיליון אתרי זינה. אמרתי בספר, תוריד לי את האינטרנט משם. וזהו, חזר. ניגפתי אותו. אז יש לו... מה ידוע המדרש? אחד קנה לבן שלו חנות בסמים ברחוב הזונות, ואביו תפס אותו בחטא, כעס עליו. אמר לו רבו, מה אתה רוצה מהנער? מה יעשה ולא יחטא? עכשיו אדם יש לו בית זונות, תלוי לצוואר בכיס. מה אתה רוצה שלא יחטא? גם אם הוא לא יפה.
אבל גם זה לא תירוץ. היה לי יצר הרע. אז מה אם היה לך יצר הרע? כל זה לא תירוצים. כי אדם נברא בשביל התורה. אדם הוא לא רק גוף. שצריך כסף כזה, כסף כזה, יצר כזה, הוא לא רק גוף. הוא נשמה. הוא שכל. הוא מחשבה. וזה עיקר האדם. הגוף הוא מסגרת. נחזיק מעמד. ולכן לא ייתן אדם, זה בלתי אפשרי, זה אפשרי, יש לך בחירה חופשית, אתה בנוי בשביל זה. לא יאמר אדם, זה מידת חסידות, אז למה אתן את הדין? לא נכון, זה לא מצד החסידות. זה עצם האדם, הדברים. וזה סיימנו את הנושא הרביעי, ארבע טענות. טענה חמישית, הוא עובד. צריך לעבוד. לא אני, מרוד, לא עשיר, אבל צריך לעבוד, לא? לוקח זמן לעבוד. ברכות למדי עמוד ב'. אמר רבי יוחנן משום רבי יהודה בר אילאי, בואו ראה מה בין דורות הראשונים לדורות האחרונים. דורות ראשונים שעשו תורתן קבע, ומלאכתן הרי, זה וזה נתקיים בידן. דורות אחרונים שעשו מלאכתן קבע, ותורתן הרי, זה וזה לא נתקיים בידן. כלומר, צריך ללמוד תורה, וצריך לעבוד. תורה ועבודה. אבל, הם לא שוויוני. יש עיקר ויש תפל. יש עיקר ויש ארעי. החיים של האדם זה הרוח, זה הנשמה. הפרנסה היא אמצעי. התורה היא מטרה. האמצעי הוא הרי, לעומת המטרה. האמצעי צריך אמצעים. אבל צריך להעמיד את האמצעי במידה המינימלית. לבשל זה אמצעי, לאכול זה מטרה. אי אפשר לאכול אם אתה לא מבשל. אי אפשר לאכול חיטה. גרעינים, שובר את השיניים. אי אפשר לאכול בשר חי. זה כשר, אבל אי אפשר לאכול. אלא אם כן יש לך שיני נמר, שמפרקים אותו לגמרי. או קוף, שאוכל בשר, לועס אותו שבע שעות. נכון, צריך להכין את האוכל. אבל ההכנה היא הרי. והאכילה היא העיקר. אז לא צריך לבשל שעות על גבי שעות במסעדות יוקרה עם עוד טיפת מלח, עוד פחות זה. אבל אם צריך לאכול רגיל וזהו. לא להיות מפונק. אותו דבר כאן לגבי התורה והמלאכה. אבל בארץ ישראל זה מצווה לעבוד. נכון.
זה מצווה לבנות את הארץ, נכון. זה מצווה לעשות בחקלאות ובתעשייה ובהייטק, נכון. אבל מה זה קשור לנושא? ובארץ ישראל זה לא מצווה ללמוד תורה? מה, בגלות זה מצווה ללמוד תורה ולא לעבוד? ובארץ ישראל זה מצווה לעבוד ולא ללמוד תורה? זה מטורף. עם כל הקדושה של עבודת החקלאות, ושל התעשייה, ושל הצבא. אבל מה זה קשור לנושא? עוד זאת, זה פחות קדוש מאשר לימוד תורה. אבל זה אילוץ. צבא זה אילוץ. לעתיד לבוא, וכתתו חרבותם לעתים, לא יהיה צבא. אז איך נקיים מצוות צבא? לא נקיים מצוות צבא, בסדר? מה אתה רוצה? ואני מסתדר עם אשתי, איך אקיים מצווה להתגרש בגט? זה מה שטויות שלך. אז לא תקיים את המצווה, להתגרש בגט. אז חסר לי אחד מתרג מצוות, לך, לך, לך. ולעתיד לבוא, אומר הרמב״ם, בסוף הלכות מלאכים וגם בקדמה למשנה, יש שפע כלכלי בעולם, שפע חקלאי. לא נצטרך לעבוד. אז מה עם המצווה למסור את הנפש על בניין הארץ? מה אתה רוצה ממני? אז זה מצווה אחרת. המצווה הזאת עשויה. עתידה הארץ להוציא גלוסקאות וכלי מילת. יהיו עצים עם עוגות ובגדים. זה משל אומר הרמב״ם. בהקדם הנשנה. זה שפע. שפע כלכלי. ואומר הרמב״ם בסוף ללכות מלאכים, לכן יהיה בנויים כל היום ללמוד תורה. הרב קוק ביפו, היו שני בתי ספר. ששכחתי, אחד שערי תורה, שלמדו רק תורה, והשני שכחתי את השם. אולי תחכמוני, שלמדו חול וקודש. וכמובן, אהב את שניהם, ועזר לשניהם וכו'. אז מישהו כתב שבעיניו שניהם שווים. אז הוא כתב מכתב שנקרא איגרת החינוך אצלנו, איגרת קופיין. הוא אומר, לא נכון, זה לא מה שאמרתי. אמרתי שאני אוהב את שניהם, שניהם חשובים. אבל בוודאי בית ספר, תלמוד תורה, שלומדים תורה כל היום, זה יותר מבית ספר שעומדים גם קודש, גם חול. למה? כי המטרה של האדם זה להיות ישר וטוב. ישר וטוב לבריות, ישר וטוב לשם. וזה על ידי לימוד תורה. זה לימודי קודש. לימודי חול הם מכשירים כדי לחיות. בלי זה אני לא יכול לחיות. מכשירים לחיים. אבל לימודי קודש הם עצם החיים. לכן האידאל זה ללמוד ילדים תורה, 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 תורה. אבל אם לומדים גם תורה, גם לימודי חול, נו, השם יברך. אז אם הוא לא לומד לימודי חול, איך הוא יתפרנס? הוא יתפרנס. יצא מן הישיבה, ילך ללמוד לימודי חול. להיות נגר או סנדר או מהנדס, אבל הוא מבוגר. אז מה אם מבוגר? אז בגיל 18 או 20 או 23, הראש שלו חלוד? אם הוא לא למד כלום, הראש שלו חלוד. אבל הוא למד. הוא למד גמרא. מדינת ישראל, מעצמה של הייטק. אז יש פה הרבה מפעלי הייטק, שמו להם, שהחרדים, הם גאונים בהייטק. חרדי לומד בישיבה, רק תורה, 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 מגיע לגיל 25, הוא הולך לעבוד עכשיו. שולפים אותו, קורס קטן, הוא יותר מהייטק, טוב מהייטק, ממי שלמד באוניברסיטה כמה שנים. איך הנס? זה לא נס. הוא לומד גמרא, וגמרא,
זה עמוק, זה מורכב וכו', אז הוא יודע, הוא לא חלוד. ילמד מקצוע, לא דחוף. אז כל זה אנחנו מביאים בגלל ההבחנה. מה האמצעי, מה המטרה. מה עיקר, מה תפל. לכן העיקר של אדם מישראל פה לא מדובר על תלמידי ישיבה, מדובר על כל אחד. התורה עיקר, המלאכה תפל. הרמב״ם אומר למשל, בהלכות תלמוד תורה, אדם שעובד, עובד 8 שעות, לומד 8 שעות, וצורכי הגוף, אכילה ושינה, אכילה 8 שעות. מתמטי, 8, 8, 8. אדם באמת עובד 8 שעות, ישן, אוכל 8 שעות. אז איפה נעלמו 8 שעות לימוד תורה? כי זה לא חשוב בעיניו, אז זה מתמרח. הוא לא מבין שזה עיקר החיים. שכחתי, יש גם סוג רביעי. הייתי עשיר, הייתי עני, הייתי יצר הרע, הייתי בקורונה. למה אתה לא לומד? הנגיף. והנגיף הוא נגד לימוד תורה. הנגיף הוא קומוניסט, מה זה קשור לנגיף? כן, אבל אני לא בישיבה. אז בגלל שאתה לא בישיבה, אתה לא תלמד תורה. מה, אין לך ספרים בבית, כך בהשאלה גמרא אחת מהישיבה, בסדר. מה זה קשור? הישיבות, גם של החרדים, בכאב עצום מתפוררות. בגלל קורונה. כלומר, אדם הוא בבית, הוא לא לומד, הוא לא לומד. בישיבה, ברוך השם, אווירה, מחזיקים, מגיע ביתה, פלאץ'. כלומר, הוא שברירי, האדם הזה. הוא לא מחזיק מעמד. מה נעשה? אצל החרדים יש באמת אידיאל כזה. שני אידיאלים. זה הגדרה של חרדים. מקפיד על קלה כחמורה, מקדיש כל רגע פנוי לימוד תורה. אז אדם יש לו תירוצים. אדרבה. כיוון שהוא לא יכול ללכת לעבוד, צריך שילמד עוד יותר תורה. אז התורה, גם במסילת ישרים, מדבר על זה. הוא אומר, אבל צריך לעבוד. אם לא נעבוד, מה נאכל? הוא אומר, ודאי צריך לעבוד. אבל לא צריך כל כך הרבה שעות לעבוד. יש פה גם נקודה איכותית. ארעי וקבע, זה לא רק עניין כמותי. זה גם עניין איכותי. יש אדם באמת אין לו ברירה. הוא חייב לעבוד 4 שעות. אתה עובד אצלנו 10 שעות, אם לא, אתה לא תקבל עבודה. ימות מרעב, הוא אשתו וילדה. אבל העולם שלו הוא בלימוד. כשהוא עובד, חייב. כשהוא לומד, הוא קם לתחייה. הולך לעבוד, נסתכל, מתי אלך ללמוד. ספר הכוזרי, התפילה היא לב הזמן. אדם אוכל ארוחת בוקר, עובר זמן, אני רעב, מתי ארוחת צהריים? ארוחת צהריים, עובר זמן, אני רעב, מתי ארוחת ערב? זה דבר תפילה, מתי השחרית, מתי מנחה. אותו דבר פה, מתי אני אלמד. הוא מחזיק מעמד בגלל שהוא יודע שבתום העבודה הוא יוכל ללמד. השאלה אמר בעל שם טוב, איפה שרצונו של אדם הוא, שם הוא. הוא עובד בתור אילוץ.
או אילוץ אישי, גם יכול להיות אילוץ, בשביל לבנות הכלכלה של מדינת ישראל. אבל זה אילוץ. הוא במקום אחר. איפה אתה נמצא? Where you are to be. To be, בלימוד תורה. Or not to be. הילד הוא בכיתה. זה לא מעניין אותו מה שהמורה מלמד. זה לא מעניין אותו. הוא חולם על אי ירוק. הוא רץ שם. מנסה לי. מושיקו, כן המורה. על מה דיברתי עכשיו? היא דיברה על משה רבינו. על משה רבינו. ומה אמרתי על משה רבינו? הר סיני. הר סיני. אתה לא מקשיב מה שאני אומרת. אני כן מקשיב. הוא לא מקשיב. הגוף שלו בכיתה, הראש שלו במקום אחר. זה לא מעניין אותו מה שמלמדים פה על הסולטן, צלח הדין, מה זה, לא יודע מי זה. הוא אוהב לרוץ, שם הראש שלו. אז לא אמרתי שבעבודה אדם עובד, עם מכונה חשמלית, והוא חולם, וזה, והוא נפצע ברגל. העולם הארץ. אבל, העולם שלו מקום אחר. מכירים את השיר הזה, של הזמר, איך קוראים לו? בן דוד. נכון? או דוד בן משהו. מרדכי בן דוד, כן. זמר חרדי ירא שמיים. אז יש לו שיר כזה. ראשי בבית המדרש, אני בבית המדרש, נכון? זו שיר כזה. זה לקוח מהספר, מהקדמת חוכמת אדם, חיי אדם. הוא היה סוחר. למה היה סוחר? צריך לאכול. אבל גם שעוזק במסחר, גם כל היום. הראש שלי בבית המדרש. זה החיים שלו. ובעובדה, כתב ספר הלכה, שהיה ספר הראשי בכל מדינות אשכנז, ואפילו בצפון אפריקה במידה מסוימת. והוא היה סוחר. גם הקיצור שולחן ערוך היה סוחר. חותנו אמר לו, תראה, אתה צריך חנות. חנות בשקט, מוכר וזה. פתח לו חנות. הוא לא, הראש שלו היה מקום אחר. היה בלבקר אותו, נו. איך היה היום בחנות? היה נפלא. תירצתי את התוספות הזה. אז החנות פשטה את הרגל. פתח לו עוד פעם חנות. עוד פעם פשט את הרגל. בסוף, לא הייתה לו ברירה. קיבל רבנות. הוא לא רצה רבנות, אבל הוא קיבל, מה זה פשט? אני חושב שאני מביא את זה בספר שלי, פירוש של קיצור שולחן ערוך, בהתחלת הקרח הראשון, יש עמוד אחד, קורות חיה. אז יכול להיות שהוא עובד 8 שעות, ושהוא לומד שעה. אבל השעה הזאת, זה החיים שלו. יכול להיות שהוא עובד קשה, והוא פוגש את אשתו שעה ביום, אבל זה הלב של החיים שלו, השעה הזאת. הכל בשביל השעה הזאת. אז הרי יש לזה משמעות כמותית, אבל נוסף לכך, ועוד יותר מכך, משמעות איכותית. שם הוא מאושר, שם החיים שלו, כל מה שיש מסביב הוא רק אמצעי. יום אחד הייתי צריך להתפלל מנחה, או מעריב, לא זוכר, מנחה. נכנסתי לבית כנסת צנץ, שבשכונת קריית צנץ. טוב, מתי מנחה? עוד 10 דקות. טוב, למדתי,
מתיישב מולי ילד, בן, לא יודע, 12, 10, ומתחיל ללמוד גמרא. לומד, מתלהב, שמח, מסביר. בעל כוחי הקשבתי, גמרא שמקרה ידעתי, הוא למד טוב. פתאום בא, הוא בקושי מגיע לשולחן, הסנטר מעל השולחן. פתאום בא אח הקטן שלו, ראש תחת השולחן, שב, והוא מלמד אותו. הקטן שיק מתלהב, כפי כוחו. הוא מאוהב בלימוד התורה. זה החיים שלו. השאר, הרי. איך הוא הגיע לזה הילד? נדבק. מאוהב. ממורם. נדבק. טוב, עד כאן. נתיב התורה.